ערב טוב לעוכר ישראל ולעוכרי ישראל. כי אין מקום לדבר בהיגיון. אם אנחנו כאן עומדים ומנסים לדבר בגנות המציאות הבלתי נסבלת שלנו, אני חושב שהמערכת הפוליטית הייתה מעדיפה שאנחנו נהיה באיזה מסגרת טיפולית. אבל אנחנו מסרבים לקבל טיפול מן הסוג הזה. מדינת ישראל יצרה עובדה קשה מאוד שאנחנו מתמודדים איתה מזה עשרות שנים, ומאז 47 אנחנו עדים להתנהגות בלתי נסבלת, ברוטלית, אלימה, בלתי נסבלת, בלתי אנושית, שהיהודים האחרונים עלי אדמות צריכים להתנהג כמו שהתנהגו אלה שהתנהגו אליהם קודם לכן. אותם יהודים שחוו את הרדיפה, את השואה, ושמדברים בגנות אותה אלימות שכמעט והביאה להכחדתם, מתנהגים באותה דרך שאותם קלגסים התנהגו כלפיהם. אני נמצא פה הערב לא כנציג המזרחים, אלא כעוכר ישראל. ואני רוצה לומר לכם, שאני בא מאותו מקום שאותה יהדות ששרדה 2000 שנה תחת המטריה האסלאמית, היא הייתה עדה, הייתה קהילה, הייתה עם בתוך הקהילה האסלאמית שלא סבלה לא מרדיפה, לא מפוגרומים ולא מאובדן זהות. התרבות שלנו נשמרה על אותו בסיס האסלאמי. והנה כאן אני נרדף על ידי אותם אנשים, אותם אנשים שדמרים בשם היהדות, ואני מסרב להיות יהודי כאותם אנשים שמדברים בשם היהדות. אני פונה כאן לכל אזרח במדינת ישראל, אם הוא חפץ חיים, אם המדינה הזו חפצת חיים, צריכה להבין שהדרך בה היא מובילה אותנו היא הדרך לאבדון, היא הדרך לסוף הדרך שלנו. נכון שאני יצא לי הרבה פעמים להגיד חק אל עודה לל יהוד אל ערב לל דולתון וחק אל עודה לל ערב דולתון, אבל אם כבר נוצר מצב כזה שאין לנו ברירה ואנחנו חיים ביחד, לא יעזור לאף אחד. המקום הזה צריך להיות נקי מאותם גזענים, מאותם אנשים שמחרפים, שגורמים לנו פה להתנהל כפי שאנחנו מתנהלים. אני לא רוצה לדבר על הילדים בגיל 18, יש לי נכדים שהם בצבא ואני מתנגד שהם יהיו בצבא, אבל החוק חייב אותם להיות שמה. אבל אני אומר לאותם נכדים שלי, אוי ואבוי אם תתנהגו כמו אותם קלגסים, לא לזה חינכתי אתכם. אמנם אנחנו פה מיעוט, אבל המסר שלנו הוא מסר אחד, די לכיבוש. די לגזענות, די לאפליה, די להפרדה. די לנסות ולהפריד בינינו מזרחים, אשכנזים, ערבים, נוצרים, יהודים. אין הבדל בין דת, לאום, גזע ומין ומגדר. אנחנו כאן אנשים חפצי חיים. אני קורא כאן לכל אחד בתוך במדינה הזו שלנו להתעורר, כי אחרת אנחנו נמצא את עצמנו בימים הנוראים, בימים האלה שאנחנו נהיה נרדפים. אנחנו היום, חבר'ה, תתעוררו, ב-67 כאילו הסיפור מתחיל לאחר מלחמת ששת הימים. חבר'ה, אנחנו טועים.
ב-48 היינו הרבה יותר ברוטליים. ב-67 אנחנו חיכינו חיקוי מה שעשינו ב-48. היום אנחנו נמצאים ב-2015, מחכים מה שעשינו קודם לכן, ואנחנו נתלים על העלים יבשים כמו בר כוכבה וכמו כל אלה אלילי השקר ומשיחי השקר. זה הסוף למשיחיות. אנחנו קוראים לכולם להיות יד אחד, איש אחד. תודה רבה, ערב טוב, די לכיבוש.